יוצאים לחופשה, מי שיש לו כלב בדרך כלל שם אותו בפנסיון לכלבים שאמור לשמור עליהם במשך התקופה, אבל בחודשים האחרונים אספנו עדויות על פנסיון כלבים אחד בדרום הארץ, משם לא כל הכלבים חזרו בחיים. בואו נראה את הכתבה שהכנו. כלב מבחינתנו הוא כמו ילד. כשאתה שם ילד בגן אתה מצפה שידאגו לו ויחזירו לך אותו בריא ושלם. וזה בדיוק מה שלא קרה פה. מוקי היה אצלי במשך 12 שנה. ובעיקרון אני ממש מרגישה כמו אמא שלו, כי גדל איתי מאז שאני זוכרת את עצמי מגיל 11, ופשוט היה לי מאוד קשה לעזוב אותו כשיצאתי לטייל, כשטסתי לאיטליה. אבל לא הייתה לי ברירה, והייתי חייבת למצוא פתרון, ובאמת חיפשתי הרבה, כי אני יודעת שיש הרבה פנסיונים שיש בהם כלובים, וששומרים את הכלבים בסוג של הסגר כזה, אז היה לי מאוד חשוב גם שהוא יהיה מוגן במקום טוב. ובתוך כל החיפושים, נטע מצאה את פנסיון לאסי. כששואלים אותי מדוע הקמתי את הפנסיון, אני תמיד משיב שיצא לי לראות איך אנשים משאירים את כלביהם בפנסיוני כלובים. החלטתי להיות חלק קטן מהפתרון מאשר חלק קטן מהבעיה. הוא היה נראה לי בסדר, זה הכל היה נשמע נורא טוב. המשעה הגדולה, שהוא סיפר שהכלבים מקבלים מזון פרימיום, שהם ישנים בבית, וגיליתי שזה פשוט רחוק מלהיות נכון. שמתי את הכלב שם, אין כלבים, הוא לא נותן להיכנס, משהו קורה שם שהוא לא תקין. האמנתי לו, אתה לא חושב שבן אדם משקר. חזרתי לארץ, שלחתי הודעה למתן, אני רוצה לבוא לקחת את מוקי, מתי להגיע, מתי יהיה לחנות. הוא אמר לי, תתקשרי אליי. התקשרתי אליו, הוא אמר לי, תקשיבי, אני ממש מצטער, לפני 3 ימים מוקי הלך לישון ולא התנועה. מה, איך? הוא היה בריא, איך זה יכול להיות? אז הוא אומר לי, לא, הוא היה חולה, הוא במקפיא שלי עכשיו. ומאותו רגע הייתי שבורה, התחלתי לבכות. כי אני הייתי כל כך נסערת, והוא אמר את זה גם בכזאת אדישות. אין שום מצב בעולם שכלב בריא לחלוטין נמסר לבעל פנסיון ולא חוזר כפול מקפיא. הגעתי למסקנה שאני צריכה לעשות נתיחה לאחר המוות. באותו רגע נטע לקחה את הגופה הקבועה של מוקי למעבדה. היא קראה שוב ושוב את תוצאות הנתיחה וסירבה להאמין שזה מה שקרה לכלב שלה. קרעים בטחול ובכבד וקרישי דם רבים בבטן. כתוצאה מטראומה. טראומה זה בשפה רפואית מכה. ובעצם הרופא אמר לי חד משמעית, תשמעי, אין פה מה, זה רק זה. הכלב מת באותו רגע, לא היה תהליך של תסיסה, זה היה באותו רגע המוות. הרגשתי בתוכי שאני לא היחידה שזה קורה לה, שאם זה קרה לי, זה בטוח לא רק אני. ובאמת נטע לא היחידה. מאז שהעלתה לפייסבוק פוסט בנושא, פנו אליה עוד 10 אנשים נוספים. כולם נפגעו בפנסיון לאסי. הכנסנו את הכלב שלנו לפנסיון שלו, אחרי כמה שעות הוא התקשר והודיע לנו שהכלב נפטר כתוצאה מחנק. הוא הראה לנו את הגופה של הכלב, נאלצנו לקבור אותו במקום. בערב הראשון שהיינו בחוץ לארץ, התקשרנו אליו, ומה הוא אומר? שבאמצע. פעלתי לחצי, אבל היא נעלמה. אוקיי, למה לא יצאת קשר עם הבעלים? הכלב היה אצלנו 10 שנים. הכלב הזה כל הזמן היה נמצא בפנסיונים פעמיים בשנה, ואף אחד מהמקרים לא היה מקרה כזה שבעצם הכלב לא חזר. הוא לא רצה באמת לעזור לחפש, הוא לא רצה לדבר איתנו, הוא לא ענה לנו. הוא תקף את ההורים שלנו, תלינו מודעות בכל האזור, התקשרנו לווטרינרים, שאמרנו לו שהוא לא באמת מתאמץ, כי רק ההורים שלנו חיפשו אותה. אז הוא אמר לנו, אתם כפויי טובה, אני בכלל לא חייב לכם את זה. דברים שלא אמרנו שבן אדם שלקח על עצמו את האחריות לשמור על כלב יגיד. חיפוש פשוט בגוגל מראה עוד לא מעט תלונות על הפנסיון. בין היתר עוד אנשים שטוענים שהכלב שלהם נעלם משם או לא חזר בחיים.
מיד אחרי שמתן הודיע לי שבעצם מוקי מת, אז אחרי משהו כמו, לדעתי 40 דקות, הוא התקשר וביקש את הכסף שלו עד הרגע שהוא מת. זה היה נשמע לי, זה היה חוסר רגישות, איך אתה מעז לבקש את הכסף אחרי דבר כזה? הוא שלח לי הודעה שאם אני לא אביא לו את הכסף, אם אני לא אשלם לו, אז הוא יפנה לבית משפט. הוא בוחר לאיים על אנשים, וגם עליי, וגם על כל אחד שמחפש את הכלב שלו, הוא רוצה לטובת הכלב שלו. פשוט לקחתי את זה לידיים שלי. מתן, תפתח את הדלת. אתה מתעלם? יש לי מלא שאלות בשבילך, מתן. אתה מוזמן לבוא לפתוח את הדלת, או שאתה יכול להתעלם. איפה מתן? בתוך שטח הפנסיון יוצא אחיו של מתן. הוא לא מכיר אף אחת מהטענות. הכלב שלי פה, מעניין אותי, סתם מעניין אותי לשאול. אני ממש לא בקיא, להגיד לך. אני חושב שאני לא ספק אותם, ואני חושב שאני לא ספק. אדם, תעבור, איפה אתה? נטע? כן. לא בשנייה שתבוא אליך? לא יודע, לא יודע מה הסיפור שתראו שבנראה אותך, או משהו לא... אני לא יודע מה היה. אז תאמין שאם היית במקומי, היית רוצה... הוא לא רוצה לעשות את העניין שלך, אני אומרת שהוא גם לא רוצה לענות. הוא לא מעוניין בזה, יש סיבה. בן אדם שהוא בעצם לא מספיק כלום, הוא רוצה לדעת. הוא גם בבית, אבל יש לי קצת מעצבן. בשלוש הפעמים שהייתי במקום לא ראיתי כלבים. לא שמעתי נביחות. היו כל מיני דברים שהיו נראים קצת חשודים. באמת אף כלב לא היה שם. אחד הדברים המוזרים שהיו זה שבעצם באנו לשים את הכלב, ובדרך כלל אנחנו רואים איפה הכלב אמור להיות, איפה לישון, ורק במקרה הזה הוא אפילו לא הסכים שנעבור את השער כדי לראות את הפנסיון עצמו. ולא ראינו כלבים בחצר. פשוט גן עדן לכלבים. במשך רוב שעות היום אני נמצא עם הכלבים בחצר, רץ איתם, משחק איתם, מטייל איתם, מפנק אותם. כואבות לי הידיים. תגיד, אבל איפה הכלבים? הם לא אמורים להיות פה? אין נפשי. קצת מוזר שזה פנסיון לכלבים בלי כלבים. זה מאוד מוזר, פנסיונים שמחשיב את עצמו כל כך, אנחנו גנובות, אין כלבים, הוא לא נותן להיכנס. ברגע שבן אדם אומר לו, אני רוצה לקבל תמונות, אני רוצה לשמוע מה קורה עם הכלב שלי, אני רוצה לקבל תיעוד, הוא אומר, אין לי אפשרות לשלוח תמונות, אין לי טלפון חכם. כל פעם היינו עוברים שם ומחפשים ומקווים. לקח לנו המון זמן להאמין שהיא לא תחזור. זה כאב שרק מי שיש לו כלב ויכול לדמיין מה זה לאבד כלב, יוכל להבין אותי. אני ממש מקווה שלא יהיה לו בידיים יותר לעולם עוד בעל חיים. עכשיו כשאני שומעת שיש לו מקרים, זה מכעיס אותי מאוד, ואני באמת מקווה שהוא ישנה ממש מסע. כן, חתיכת סיפור. טוב, הנה התגובה של אותו פנסיון. הפנסיון הוקם מתוך אהבה לכלבים. אדם לא פותח פנסיון ביתי, הומני ונטול כלבים בכדי חלילה להרוג כלבים או להתעלל בהם. הוא פותח את הפנסיון כי הוא דואג לכלבים ולצורכיהם ברמה האישית ביותר. כך גם היה עם פנסיון לאסי. הצטברותם של התלונות המופיעה בכתבה שלכם מטעה וערוכה בצורה מגמתית וחד צדדית. טיפול בכלבים הוא עסק מורכב ויקר של אדם שלא בא מהתחום לא יבין לעולם. ישנם כלבים אשר מגיעים לפנסיון, לוקחים את חוויית הנטישה של משפחתם בצורה מאוד קשה, לכן לא משתפים פעולה, לא אוכלים. בעל הפנסיון לא יזין בכפייה הכלב שלא מוכן לאכול, ולכן התוצאה הישירה של זה היא שאותו כלב ירד קצת במשקל. הטענות על הרעבה הן שקריות, בזויות, חסרות כל בסיס, ושלא הועברו לנו פרטיהם של אותם אירועים נטענים, הרי שקשה לפנסיון להתגונן מפניהם. רק לומר כי בשום מקרה וכלפי אף כלב לא נהג הפנסיון ברשלנות או בחוסר אכפתיות. במובן זה לא יהיה זה צודק מצדכם לנקוט בשיטת השיימינג הבזויה
ולצבוע את הפנסיון בשחור, לערוך לו משפטי שדה וכיתת יורים כפי שנעשה כאן. במקרה אחד בו נעשה פרסום בפייסבוק על ידי בעלת כלב שטענה כי גרמתי למות כלבה באופן ישיר, הוגשה נגדה תביעת דיבה שתתברר בבית המשפט. בעקבות הפרסום השגוי והמטעה בפייסבוק נשתפתי בפרסומים אלימים ובוטים שגרמו לי לצערי הרב לסגור את הפנסיון, לחדול מהטיפול בכלבים אשר כל כך אהבתי לעשות. אנחנו ביקשנו מהם להתייחס ישירות ספציפית לנתיחה ובכלל לבוא לדבר יותר בפרוטרוט. הם כמובן סרבו ואנחנו עדיין, ההצעה עדיין פתוחה. עכשיו לנושא אחר.